פרס שר החינוך בתחום הספרות והשירה לשנת תשע"ו מוענק לגברת שרה פרידלנד בן ארזה. השפה שלי הגיעה אליי דרך אבות חסידים ואוהבי עברית. השפה הזאת באה עם אוצרות יחד איתה, והשיר הוא זיווג של הרגע שחולל אותו עם המטענים של העברית וכל האוצרות התרבותיים שירשתי מאבותיי החסידים. אבל אני כותבת כאישה, ואני כותבת מתוך השסעים של הנפש שלי, ואני מנסה לכתוב ולתת קול לנשים שתוקות בשירים שלי, ולחוויות של אישה בת הדור הזה שזכתה ללמד וללמוד תורה, ולהתפלל במחיצת נשים ואפילו להתעטף בטלית. מתוך כל הדברים האלה אני כותבת את השירים. אפילו את המסות שלי, שלא מדברות על נושאים פמיניסטיים בכלל, אני רואה כנשיות בכך שמודגש בהם לצד העיון הפילוסופי הספקני, ולצד הדרישה בתורה ודרישת האלוהים, גם קול מאוד ספציפי וסובייקטיבי שלי, שרה. נושני וחיה